בתורת הקבוצות, הפעם המטרה תהיה להתעסק בכללי דה מורגן, ובעיקר להתעסק בהוכחה למשפחה של קבוצות. אז קודם נסחר בכללי דה מורגן הפשוטים. אם יש לי קבוצה A ואני עושה איחוד עם קבוצה B, ואני לוקח את המשלים, קבוצת המשלים על האיחוד הזה, אז מה שאני מקבל לפי כללי דה מורגן, זה שזה שווה ל-A משלים, אז במקום איחוד אני עושה חיתוך B משלים. דבר דומה אנחנו עושים עבור A חיתוך B משלים, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים A משלים, הופכים את החיתוך לאיחוד ו-B משלים, אלה כללי דה מורגן הפשוטים לשתי קבוצות. עכשיו, לקבוצות, לקבוצה של איחודים, למשל, איחוד של כל הקבוצות של A אלפא עבור אלפא עבור איזשהו במשפחה של קבוצות, אם אנחנו לוקחים את המשלים של הדבר הזה, מה שזה שווה, בוא נזיז את זה קצת, אז מה שהדבר הזה שווה זה לחיתוך עוד פעם כל איברים ב... העיקר שזה יהיה איזה קבוצה של... שזה יהיה קבוצה של קבוצות A אלפא, כן, יש פה פשוט קבוצות, כמה קבוצות בתוך אלפא, אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3 בצורה הזאת. זה עוד דבר דומה עבור החיתוך A אלפא, אלפא I, כל זה משלים, שווה כמו שאתם מצפים, איחוד אלפא A אלפא של אלפא ב-I. אוקיי. בסדר? אוקיי. המטרה, בואו ננסה להוכיח את הדבר הזה. אוקיי? אז בואו נצא מהדבר הזה. איחוד של אלפא... אוקיי, אם יש לי Y שואבר בדבר הזה, מה זה אומר? זה אם ורק אם. מה אני יודע על ה-Y הזה? קודם כל, Y חייב להיות, נגיד המרחב, כל המרחב שלי הוא X, אז Y חייב להיות ב-X, וגם y הוא לא איבר בשום על a אלפא לכל אלפא ב-i, נכון? אם יש לי y שהוא במשלים של כל האיחודים האלה, אז זה אומר קודם כל ש-y הוא באיזשהו, הוא איבר במרחב שלי איפשהו, וגם ש-y הוא לא איבר בכל a אלפא. כי אם הוא היה באחד מהם, אז הוא בוודאי היה בלא משלים של הדבר הזה. אוקיי, אבל זה אם ורק אם, האם אני יכול לומר ש-Y הוא איבר ב-A אלפא, בכל A אלפא, שוב פעם, לכל אלפא ב-I. למה? למה אני יכול לומר את הדבר הזה? מכיוון, לא. נעשה זה משלים. מכיוון שאם הוא לא נמצא באחד האלפות משלימות האלה, אז הוא נמצא באחד האלפא, A-אלפאים האלה. נכון? נגיד יש לי שזה אלפא 2, אלפא 2 משלים, ש-Y לא עבר בו. אז אם הוא לא עבר בו, אז הוא עבר במשלים שלו, שהמשלים שלו זה A, נגיד A2. כי אם הוא לא עבר פה, אז הוא בעבר המשלים שלו, והמשלים של הדבר הזה זה זה. אבל אמרנו ש-Y לא נמצא בשום A-Alpha. אז לכן זה נכון ש-Y הוא עבר ב-A-Alpha לכל Alpha-I. כלומר, הוא נמצא בכל אחד ואחד של הקבוצות המשלימות ל-A-Alpha. אבל אם הוא בכל אחד ואחד מאלה, אז הוא בעצם נמצא בחיתוך של כל הקבוצות האלה. כלומר, y נמצא, זה אומר בעצם, שוב, אם ורק אם, או שזה בעצם הצגה אחרת לומר את זה, הוא בחיתוך של כל a אלפא, אלפא, i. אוקיי, בגלל שאנחנו באם ורק אם, אז דו צדדי, אז הנה הוכחנו. אז בואו נעבור על זה שוב. התחלנו מזה ש-Y הוא איבר בדבר הזה, ורצינו להגיע לזה ש-Y באיבר הזה. שימו לב, זה אם ורק אם, אז עשינו רק כביכול כיוון אחד, אבל זה בעצם שני כיוונים, יכולתם ללכת הפוך. אם Y הוא בדבר הזה, שכחתי את המשלים פה, אז Y הוא בדבר הזה. אם Y בדבר הזה, אז Y בדבר הזה. אם Y בדבר הזה, Y בדבר הזה, ו-Y בדבר הזה. יופי. אז אם Y הוא איבר בדבר הזה, נראה כשלא טעינו, אז הוא איחוד
של A אלפא, כל זה משלים. זה ההתחלה שלנו. זה קורה אם ורק אם, קודם כל, בוודאי y חייב להיות איבר ב-x, כי x הוא כל המרחב, x כל המרחב שלנו. אבל הנקודה היא ש-y לא יכול להיות איבר באף אלפא, באף A אלפא. כי אם הוא היה איבר ב-A אלפא, אז הוא היה איבר באיזשהו אחד מאלה, והוא בטח לא היה במשלים של זה. וזה קורה לכל אלפא, כלומר לכל A אלפא שניקח 1, E2, E3. זה קורה אם ורק אם Y חייב להיות איבר ב-A אלפא משלים בכל אחד מהם. למה? כי אם הוא לא היה באחד מאלה, אז הוא היה באחד מאלה. כי Y יכול להיות או ב-A אלפא, או ב-A אלפא משלים, כי אם ניקח קבוצה ואת הקבוצה המשלימה לה, סך הכל הם ביחד כל המרחב. ו-Y הוא איבר בכל המרחב, אז Y חייב להיות לכל A או פה, או פה, לכל A אלפא שניקח. Okay, אז אם אנחנו אומרים שהוא לא איבר באף אחד מאלו, הוא חייב להיות איבר בכולם. אבל אם הוא איבר בכולם, אז הוא איבר בחיתוך של כולם. כי אם יש לי Y שהוא איבר ב-A, B וגם C בשלושת הקבוצות האלה, אז הוא חייב להיות גם בחיתוך שלהם. בחיתוך של A, אופס, A, B, C, וזה מה שאני מנסה לומר פה. יופי. טוב, אז זו ההוכחה, אני מקווה שלא טעיתי. זו ההוכחה בעצם של דה מורגן למשפחה של קבוצות, למקרה של איחוד שעובר לחיתוך, כמובן לזה לא עשיתי. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות, אפשר לכתוב אם טעיתי. סליחה. תודה רבה לכם, וזה הכל.